סוגיה כדרכו של תלמוד, מעניין לעניין, מעניין לעניין, מעניין לעניין, כל פעם הגמרא מקשה איזה קושייה, ואז אומרת גופה על הקושייה שהקראתה, וגופה וגופה, חלק מהדברים קשורים ממש ישירות לעניין המנחות, חלק מהדברים קשורים לסוגיות שכבר ראינו בזבחים. אז אנחנו עצרנו אתמול בגמרא בדף ז' עמוד ב', השאלה האחרונה שדיברנו בה הייתה השאלה האם כאשר קומצים את המנחה או כאשר מקדשים אותה בכלי, הכלי חייב להיות בידיו של כהן כחלק מן העבודה, או שאפשר לקמוץ גם מן הקרקע. ומסקנת הגמרא הייתה שאפשר לקמוץ גם מכלי שמונח על גבי קרקע, מניין לנו? מן השולחן. נטילת בזכי הלבונה שנוטלים אותה מדי שבת ומקטירים אותם, נטילת בזכי הלבונה מן השולחן נתפסת כקמיצה, והיות שהשולחן נמצא על הרצפה, אזי יש להסיק מכאן שבאמת קמיצה מכלי שנמצא על גבי הרצפה גם כן כשרה והיא בסדר. אז זו הנקודה שעצרנו בה, רק נקרא את זה עוד פעם. אנחנו בגמרא בדף זין עמוד ב' 6-7 שורות מתחילת העמוד. אמר רבא, פשיטא לי, קומץ מכלי שעל גבי קרקע שכן מצינו בסילוק בזיכין, ומקדשין מנחה מכלי שעל גבי קרקע שכן מצינו בסידור בזיכין. כלומר, כאשר מניחים את הבזיכין זה קידוש כלי, והשולחן כאמור על גבי קרקע, כאשר נוטלים את הבזיכין זה קמיצה, וגם כן השולחן על גבי קרקע. מכאן שגם הקידוש הראשון, בסדר? אני מזכיר אותם סדר המנחה, מביאים את המנחה, מקדשים אותה בכלי, לאחר מכן נוטלים קומץ, קומצים ממנה, ואת הקומץ מקדשים עוד פעם בכלי. אז אומר רבא, שניים מתוך השלושה ברורים לי. כלומר, ההקדשה הראשונה של המנחה יכולה להיות בכלי שעל גבי קרקע, כי זה מה שקורה בשולחן. הקמיצה גם כן יכולה להיות מכלי שעל גבי קרקע, כי גם זה מה שקורה בשולחן. אבל עכשיו הגענו אל השלב השלישי. מה השלב השלישי? ליטול את הקומץ, וגם את הקומץ הזה שמים בכלי. כלומר, מנחה מקדשים אותה פעמיים, מקדשים את כל המנחה בכלי, ולאחר מכן מקדשים גם את הקומץ בכלי. שואל רבא, האם גם הקידוש השני, הקידוש האחרון, כאשר מניחים את הקומץ בכלי, האם גם זה חייב להיות, האם גם זה יכול להיות בכלי שעל גבי קרקע, או שכאן צריך להחזיק את הכלי? אז שוב אני קורא, אמר רבא, פשיטא לי, קומץ מכלי שעל גבי קרקע, שכן מצינו בסילוק בזיכין, מקדשים מנחה בכלי שעל גבי קרקע, שכן מצינו בסידור בזיכין, באי רבא, קידוש קומץ מאי. כלומר, האם כאשר כבר לקחתי את הקומץ ואני רוצה לקדש אותו בכלי, האם אז הכלי חייב להיות בידיו של כהן, או שגם כאן יכול להיות הכלי על גבי קרקע? מה הסברה לחלק? מסביר רב, באי רבא, קידוש קומץ מאי, ממנחה ילפינן לה, וכל פעולות המנחה שראינו עד עכשיו יכולות להיות גם בכלי על גבי קרקע. ואם ככה גם קידוש הקומץ יכול להיות בכלי על גבי קרקע. ממנחה ילפינן לה, או מדם ילפינן לה. הדר פשטה, מדם ילפינן. כלומר, כמו שכאשר מקדשים את דם הקורבן, דם הזבח, הכלי חייב להיות בידיים של הכהן, וברור לרבה שלא ייתכן לקדש, האדם לא יתקדש אם הכלי יהיה מונח על גבי הקרקע, כך גם בנתינת הקומץ בתוך הכלי. מה בעצם עומד כאן, מה שורש הספק הזה של רבא? חוזר לאותה שאלה שאנחנו מדברים עליה עכשיו כבר שבוע מתחילת המסכת, לגבי היקף ההשוואה בין זבחים לבין מנחות. הרי סדר הזבח מקביל לסדר המנחה. הקמיצה היא כמו השחיטה, ונתינת הקומץ בתוך כלי זה כמו הקבלת אדם בכלי שרת. ולכן אומר רבא, יכול להיות שברגע שכל עוד קדשתי את המנחה בכלי, הכל בסדר. יכול להיות גם כלי על גבי קרקע. זו עוד לא עבודה מובהקת של קידוש. גם כאשר קמצתי, יכול להיות שזו עדיין לא עבודה מובהקת של הקדשה. למה? כי קמיצה מקבילה לשחיטה. ואם אתה הולך עם ההקבלה לשחיטה, אז בכלל שחיטה כשרה בזר וכו'. אבל כאשר סיימתי עם הקמיצה שמקבילה לשחיטה, ועכשיו אני כבר רוצה להתקרב אל המזבח, אזי יכול להיות שכאן כבר אי אפשר כלי על גבי קרקע. כאן חייבים כהן שיחזיק את זה. ומדוע? משום שכאן לא סתם שמדובר על עבודה, אלא מדובר על עבודת מזבח. אני אסביר יותר. השחיטה, ראינו את זה כמה פעמים בשבוע שעבר, שחיטה לאו עבודה. מה זה אומר שחיטה לאו עבודה? הסברנו, הדעה הרווחת בין הראשונים, ששחיטה זה משהו שנוהג גם בחולין. לא רק קודשים צריך לשחוט. אז כדי שאני אוכל בכלל להתחיל להתעסק עם הקורבן הזה במקדש, אני חייב קודם כל מה לעשות? לשחוט אותו. מה קרה אחרי השחיטה? אחרי השחיטה בעצם נפתחו שני מהלכים. מהלך אחד מתחיל בשחיטה ומסתיים איפה? על המזבח. בזריקת הדם על גבי המזבח. זה, הייתי אומר, המהלך העליון, המהלך הגבוה יותר. במקביל נפתח מהלך שקשור גם לבשר. חלקו יאכלו, חלקו יקטירו, הכהנים יאכלו, הבעלים יאכלו. זה אומר שהשחיטה היא איזושהי נקודת זינוק לשני תהליכים שונים.
תהליך אחד שהוא התהליך הקדוש יותר, התהליך שהולך אל המזבח, ותהליך נוסף. אולי זה מה שקורה גם במנחה. כאשר מקדישים אותם מלכתחילה בכלי, זה איזשהו מכנה משותף רחב. אפילו כאשר קומצים ממנה, ובעצם מבדילים בין הקומץ לבין השיריים, גם זה עדיין לא שיא הקדושה. אבל כאשר אתה לוקח את הקומץ המקביל לדם, ושם אותו בתוך כלי שרת, פה אתה עובר כבר למה שהגדרתי, ללבל העליון, לשלב הגבוה יותר, הקדוש יותר. ולכן, זה כבר לא יכול להיות בכלי שמונח על גבי קרקע. זו כבר עבודת מקדש של ממש, והכהן חייב להחזיק את הכלי בידיו. זה כנראה שורש הספק של רב. שגם אם הפעולות הקודמות, הפעולות הראשוניות, יכולות היו להתבצע בכלי שעל גבי קרקע, כאשר אתה מדבר על קידוש הקומץ בכלי שרת, זו כבר פעולה גבוהה יותר, קדושה יותר. ולכן היא חייבת להתבצע בכלי שהכהן מחזיק בידה. ואם כן, זה היה הספק של רב, הבא הרב, הקידוש קומץ מים, ממנחה ילפין עליו, וכמו שאת כל הפעולות עד עכשיו היה אפשר על גבי קרקע, ככה גם את זה. או מדם ילפין עליו, וכמו שקידוש הדם הוא דווקא כשהכהן מחזיק את הכלי, ככה גם קידוש הקומץ הוא דווקא כשהכהן מחזיק את הכלי. זה היה ספקו של רב. הדר פשטה, לאחר שרבה הסתפק, היה לו גם תשובה, וזה שמדם ילפין עליו, הוא באמת מדובר על פעולה קדושה יותר, וחייבת להתבצע כאשר הכהן אוחז בכלי. שואלת הגמרא, מי אמר רבה הכי? האם באמת רבה סבור שיש הקבלה מלאה בין קידוש הקומץ בכלי לבין קידוש הדם בכלי? והאיתמר, קומץ שחילקו בשני כלים. כלומר, בא כהן, קמץ מן המנחה, במקום לקחת את כל הקומץ בשלמותו ולשים אותו בכלי שרת, חילק אותו לשניים. קומץ שחילקו בשני כלים. רב נחמן אמר אינו קדוש. אין דבר כזה. כדי לקדש את הקומץ הוא חייב להיות קומץ אחד. כל הרעיון זה לקמוץ את המנחה וישירות לקדש את זה, אי אפשר בשני כלים. ואילו רבה עצמו, הוא אומר שזה קדוש. ואם איתה, אם אתה צודק שרבה עושה השוואה בין קידוש קומץ בכלי לבין קידוש הדם, ואם איתה, לילף מדם. דהיינו, שכמו שבדם אי אפשר לקדש חצי בכלי אחד וחצי בכלי אחר, אלא את כל הדם חייבים להניח בכלי אחד, אם אתה משווה קידוש קומץ לדם, אזי אתה צריך להגיע למסקנה שגם בקומץ חייבים לקדש את כולו בכלי אחד, כמו שאמר רב נחמן. אבל רבה סבור שלא, רבה סבור שאפשר לקדש את הקומץ בשני כלים. עונה הגמרא, הדר בי רבה מההי. הנה חינמי רבה התחרט והודה לדבריו של רב נחמן, שאמר שאי אפשר לקדש, קומץ בשני כלים, למה? כי זה מקביל לדם, וכמו שאי אפשר לקדש דם בשני כלים, זה חייב להיות בכלי אחד, ככה גם את הקומץ אי אפשר לקדש בשני כלים, וזה חייב להיות בכלי אחד, ואם כן, שוב, יש הקבלה מלאה בין קידוש קומץ בכלי לבין קידוש הדם. יפה, אז זה לענייני. שואלת הגמרא, כמו שאמרתי, כל פעם, כל הוכחה פותחת פתח לדיון חדש, אומרת הגמרא, ודם, כלומר, אתה מניח בפשטות שדם אי אפשר לקדש בשני כלים. אומרת הגמרא, מי אמר? ודם, מנלן דלא קדוש לחצאים. כלומר, מניין שאי אפשר לקחת את הדם מן הבהמה ולשים חצי בכלי אחד וחצי בכלי אחר, מי שלמד איתנו זבחים, זה אמור עוד יותר להדליק לו נורה אדומה, כי יש סוגיות שלמות שמדברות על מה? קיבל את הדם בכמה כוסות, קיבל בכוס אחת, בשתי כוסות, בארבע כוסות, אז מה הולך פה? למה צריך את הדם לקבל בכלי אחד? מסבירה הגמרא. ודם מנלן דלא קדוש לחצאים, נתני רב תחליפה בן שאול, קידש פחות מקדי הזהה בכלי זה ופחות מקדי הזהה בכלי זה, לא קידש. זה דין שנאמר לגבי מי חטאת. מי חטאת, המים שמכינים לצורך הזעה של אפר פרה אדומה, חייב שיהיה בכלי אחד שיעור הזעה. כלומר, אני לא יכול לשים כל כך מעט מים שאי אפשר בכלל יהיה לעזות אותם הלאה. שואלת הגמרא, והיא בעיה להוא בדם מים. כלומר, מה הדין של קידוש הדם של קודשי? הלכתה היא, כלומר, זה שצריך להיות שיעור הזעת מי חטאת, מי אפר פרה אדומה, זה הלכה למשה מסיני, ומהלכתה לא ילפינן. אולי זה לא קשור לענייננו. או דילמה, הטעם לגבי אפר פרה אדומה, מה הייתה עמה? דכתיב וטבל במים. החנמי לעניין קבלת דם של זבחים, הכתיב וטבל בדם. ואמר רבי זריקה, אמר רבי אלעזר, אף בדם לא קידש. כלומר, כאן אנחנו מבינים את מה שהערתי מקודם. באמת אפשר לקבל דם של זבח ביותר מכלי אחד, בכוס אחת, בשתי כוסות, בשלוש כוסות. ובלבד שמה? ובלבד שבכוס הראשונה שבה קיבלת את דם הנפש של החטאת, יהיה שיעור וטבל, שיעור הזעה. דהיינו, יש איזשהו רף מינימלי שאותו חייבים לקבל ביחד, בבת אחת, בכלי אחד. ואם את המינימום הזה קיבלת בשני כלים שונים, כל הקבלת הדם שלך פסולה. זה דומה לקומץ, כי מה הרף המינימלי הזה במנחה? הקומץ. אי אפשר לקמוץ פחות מקומץ.
כי אתה לא מקדש את המנחה. ולכן, כמו שיש שיעור מינימלי של דם, שאתה חייב לקבל בכלי אחד, ואתה לא יכול מראש לחלק אותו לשני כלים, ככה גם את הקומץ חייבים לשים בכלי אחד, ואי אפשר לחלק אותו לשני כלים. בסדר? אז אם כן, מסקנת הסוגיה, שגם רבה, גם רב נחמן מודים, שיש הקבלה מלאה בין קומץ לבין דם חטק, לבין דם זבחים, וכמו שדם זבחים מתקבל בכלי אחד, ככה גם את הקומץ מקבלים בכלי אחד. תניא נמי אחי, שבאמת חייבים לקבל את כל הדם בכלי אחד, אי אפשר לחלק את זה לשני כלים, נאמר בפסוק, וטבל הכהן את אצבעו בדם. לומדת הברייתא, וטבל ולא מספיג. כלומר, שהוא צריך להכניס את האצבע פנימה, לתוך הדם, ולא לנגב את הדם מן השוליים של הכלי. בדם, שיהה בדם שיעור טבילה מעיקרו. כלומר, זה הלכה שנוגעת לענייננו, שמלכתחילה אתה צריך לקבל מספיק דם שתוכל להזות ממנו. והלכה שלישית, מן הדם, מן הדם שבעניין, ותכף הגמרא תסביר מה זה מן הדם שבעניין. אבל לענייננו, אומרת הגמרא, ויצריך למכתב וטבל, ויצריך למכתב בדם. דיק את הרחמנה וטבל, רק וטבל, הווה אמינא אף על גב דלא קיבל שיעור טבילות מעיקרו. כתב רחמנה בדם. כלומר, זה שאני אומר לך שצריך להכניס את כל העץ בפנימה ולא רק לנגב דם קצת מהשוליים של המזרק, של הכלי, זה לא אומר שצריך לקבל מלכתחילה את כל השיעור. זה רק אומר שכשיש לי כבר בתוך כוס אחת את כל השיעור, אז צריך לטבול פנימה. זו הלכה אחת. והיא כתב רחמנה בדם, דהיינו שצריך לקבל את כל השיעור מלכתחילה, הווה אמינא אפילו מספיק. כלומר, אני יכול לקבל בכוס כמה שאני רוצה, אבל אין חובה ממש לטבול את העץ בפנימה בתוך הדם. כתב רחמנה וטבל, כדי ללמד את שתי ההלכות ביחד. זהו. אז כאמור, כל זה מה שהבנתי לענייננו, אנחנו רגע רק פותחים סוגריים כדי להשלים את הברייתא, וזה ממש כמה שורות שהופיעו ככתבם וכלשונם גם בזבחים. סיימה הברייתא ואמרה, מן הדם שבעניין. כלומר, קודם כל אמרנו, צריך לקבל את כל השיעור בכלי אחד, אחר כך אמרנו שצריך לטבול את האצבע בפנים ולא לנגב מהשוליים של הכלי, ואחרי זה אמרנו, מן הדם שבעניין. מה זה מן הדם שבעניין? אומרת הגמרא, למיעוטי מאי, מה זה בא ללמד? אמר רבא, למיעוטי שיריים שבאצבע. כלומר, הכהן טבל את אצבעו בדם, היזה על המזבח, ואחרי ההזעה גילה שמה? שנשאר לו דם על האצבע. אז אני יכול צריך לעשות 4 הזעות בחטאת רגילה, או 7 הזעות בחטאות המיוחדות, חטאות הפנימיות. אז מה הוא עושה? הוא הזה פעם אחת, אומר, וואלה, יש עוד דם. מה הוא עושה? מזה עוד פעם. לא, אי אפשר לעשות דבר כזה. מן הדם שבעניין, הכוונה למיעוטי שיריים שבאצבע, שפסולים. כלומר, השיריים שבאצבע, אדם שנשאר לו על האצבע, אי אפשר לעזות ממנו עוד הפעם, אלא כדי לעזות פעם נוספת, מה הוא חייב לעשות? לטבול את היד פעם שנייה. יפה מאוד. בן אדם שבעניין למיעוטי, מה אמר רבא למיעוטי שיריים שבאצבע? מסע אלי לרבי אלעזר, דאמר, שיריים שבאצבע פסולים. כלומר, מה שנשאר באצבע פסול להזעה נוספת עד שלא יטבול שוב. אמר לרבין ברב עדה לרבא, אמרי תלמידך, כלומר, שמענו את מהחבר'ה שלך שאומרים שאמר רב אמרם, תניא, שיש ברייתא, שהים הזה ונצזה הזעה מידו, אם עד שלא ייזה, טעון כיבוס. מי שהיזה, אין טעון כיבוס. זו ההלכה המיוחדת בדם חטאת. דם חטאת שניתז על הבגד, מחייב לכבס את כל הבגד, ובלבד שמדובר על איזה דם חטאת, אני זוכר, איזה דם חטאת מחייב הזעה, מחייב כיבוס, סליחה, אמרתי את התשובה, איזה דם חטאת מחייב כיבוס, רק דם שעתידים לעזות אותו על המזבח. דם שכבר היזו אותו על המזבח לא מחייב כיבוס. אם כן, אומר רב עדה לרבה, שהחברה שלך מביאים ברייתא בשמו של רב עמרם, שטוען שבמידה והכהן סיים את ההזעה, אז אין חיוב כיבוס. במידה והכהן לא סיים את ההזעה, יש חיוב כיבוס. מה הפשט? מה אליו עד שלא גמר הזעתו, ומי שגמר הזעתו, ושמע מן הדשיריים שבאצבע כשרים? כלומר, איך הם הבינו? נניח הכהן צריך לעשות 7 הזעות בחטאות הפנימיות. אז כל עוד הוא לא סיים 7 הזעות, אם ניתז אדם על הבגד, חייב כיבוס. אחרי שהוא סיים 7 הזעות, אם ניתז אדם על הבגד, לא חייב כיבוס. מזה משמע שמה? שבין הזעה להזעה... יש עצירה. מה? יש עצירה. יש? עצירה. לא, יש הזעה, נכון, ו... שבין הזעה להזעה, אדם לא הופך להיות שיריים. כלומר, שאם נשאר לו דם באצבע, יכול במכה אחת, 7 פעמים, לעזות אחד אחרי השני, בלי לטבול פעם שנייה. רק אחרי שהוא סיים את כל 7 הזעות ונשאר לו על האצבע, זה כבר נחשב שיריים. וזה לא מחייב כיבוס. ואם ככה, זה הפוך עם מה שאמרנו, כי אנחנו אמרנו צריך לטבול, או כל פעם, כל הזעה צריך לטבול. מסביר רבא ואומר, שמע מן השיריים שבאצבע כשרים? לא. הכוונה, עד שלא יצתה הזעה מידו טעון כיבוס, ומי שיצתה הזעה מידו ונצזה ממה שנשאר, אין טעון כיבוס. כלומר, אין החינמי, כל הזעה הופכת להיות שיריים. ולכן, אם הכהן עשה ככה,
ואז תוך כדי שהוא הרים את היד זה ניתז על בגד, חייב כיבוס. אבל אם הוא הזה על המזבח ואז נשאר לו אצבע, דם על האצבע וניתז על הבגד, לא חייב כיבוס. וגם פסול להזעה. מה? גם אם זה בין ההזעות, בדיוק. בסדר? סגור סוגריים, לא, כמעט, עוד רגע סגור סוגריים, אבל זה ההלכה שלמדנו מן הדם שבעניין. כלומר, שכל דם שנשאר על האצבע אחרי ההזעה מוגדר כשיריים, מצד אחד הוא פסול להזעה, ומתוך כך אין בו גם חיוב כיבוס. שנייה אחת, איתי ואביי, גמר מלהזות, וכאן עברנו מקורבנות רגילים לפרה אדומה, שגם אותה צריך לשחוט בהר המשחה, בהר הזיתים מול ירושלים, אבל להזות מדמה לנוכח פני אוהל מועד, גמר מלהזות, כאשר הוא הזה כבר את כל השבע הזעות של פרה אדומה, אז מקנח ידו בגופה של פרה. גמר אין, לא גמר לא. משמע, שרק בסוף כל ההזעות, אז הוא צריך לסלק את הדם שנשאר לו על היד, כי הדם הזה הפך להיות שיריים. אבל כל עוד הוא לא סיים שבע הזעות, לא מקנח את האצבע. אם הוא לא מקנח את האצבע, סימן שמה? שהדם על האצבע הוא לא שיריים, שהדם על האצבע כשר להזעה. גמר אין, לא גמר לו. אמר לי, גמר מקנח ידו, כלומר, בסוף כל השבע הזאת יכול לגמרי לנקות את היד, לא גמר מקנח אצבעו. כלומר, את האצבע כן צריך לקנח בין כל הזעה והזעה, מדוע? כי הדם שנשאר על האצבע מוגדר שיריים והוא פסול. מסיימת הגמרא ואומרת, בישלמה גמר, כשהוא אומר את כל ההזעות, מקנח את ידו בגופה של הפרה. דכתיב ושרף את הפרה לעיניו. אלא לא גמר מקנח אצבעו במה מקנח, כלומר, במה הוא מנקה את היד בפועל, אמר אביי, בשפת המזרק, כי דכתיב כיפורי זהב, כיפורי בארמית, כמו שרש"י על התורה מביא כמה מקומות, לשון כיפורי גמרא, לשון ניקיון, כוונה שהוא כל פעם, בסוף כל הזעה, צריך לקנח את היד בשפת המזרק, ולטבול עוד פעם את היד במזרק, למה הוא לא יכול בכל ההזעות לקנח בגופה של הפרה, אז זו מחלוקת מן רש"י לתוספות, גם כאן וגם בזבחים, האם זה בגלל שהפרה פיזית לא לידו, הוא נמצא על ראש הר המשחה והפרה למטה, או בגלל שהפרה כן נמצאת לידו, אבל אם הוא יקנח בגופה של הפרה, תתלכלך לו האצבע מהשערות, מהנימין של הפרה, והוא לא יוכל להזות שוב. טוב, כאמור, כל הדבר הזה ממש ממש נזכר כאן אגב אורחה, היות שהבאנו את הברייתא, שאומרת שאי אפשר לקבל דם בשני כלים, והברייתא הזאת מקבילה לדין שלנו במנחות, שאי אפשר לקדש את הקומץ בשני כלים, ממילא השלמנו את הביאור של הברייתא, אבל כאמור, כל הסוגיה הזאת כבר הופיעה במסכת זבחים. יונתן, אתה רוצה להעיר משהו? כאילו מה שאמרנו שלפני הזה ואחרי הזה, כשהוא מזה וזה ישפוט כל הפרק. לא, כשהוא מזה, שוב, זה בדיוק מה שאומרת הגמרא שמה, בפרק דם חטאת. כל עוד לא יצא מן האצבע, זה חייב כיבוס. אחרי שיצא מן האצבע, לא חייב כיבוס. כאילו אחרי שזה, לא, הפוך, אחרי שזה, כל עוד לא הגיע למזבח, זה חייב כיבוס, אחרי שזה הגיע למזבח, לא חייב כיבוס. אז צריך לגעת במזבח. כן. יפה, זהו. אז כאמור, סגור סוגריים, נחזור לעניין שלנו, שאמרנו שאי אפשר לקבל מנחה אי אפשר לקדש, סליחה, את קומץ המנחה בשני כלים שונים. אומרת הגמרא, ומי אמר רבי אלעזר הכי? והאיתמר, חביתי כהן גדול. חביתי כהן גדול זה כזכור הקורבן שכהן גדול צריך להקריב בכל יום, מביא עיסרון של סולת ומחלק אותו לשניים, מקריב מחצית בבוקר ומחצית בין הארבעים. זה מנחת כהן גדול. והאיתמר, חביתי כהן גדול. רבי יוחנן אמר, אינה קדושה לחצאים. כלומר, הכהן גדול צריך להביא את כל המנחה ביחד בבוקר, ואז יחלק אותה לשניים. רבי אלעזר אמר, מתוך שקרבה לחצאין, כלומר, היות שהוא בכל מקרה מקריב חצי בבוקר וחצי בין הארבעים, ממילא גם קדושה לחצאין. כלומר, שיכול גם להביא חצי עיסרון בבוקר, לקדש אותו ולהקריב אותו כמנחה, וחצי עיסרון אחרי צהריים ולקדש אותו ולהקריב אותו כמנחה. ואם איתה, כלומר, ואם איתה כל מה שאמרנו עד עכשיו, שאתה עושה השוואה בין דיני המנחות לבין דיני הזבחים, ואם איתה לילף מדם, כלומר, שכמו שאי אפשר את הדם לקדש לחצאים, ככה גם את המנחה של כהן גדול אי אפשר לקדש לחצאים. ואם איתה לילף מדם, וכי תאם הרבי אלעזר מילתא ממילתא לא גמר, כלומר שרבי אלעזר לא מקבל את מה שאמרנו עכשיו, שאתה עושה השוואה בין דיני הזבחים וקבלת הדם לבין דיני המנחות, וכי תאם הרבי אלעזר מילתא ממילתא לא גמר, אמר רבי אלעזר. עכשיו אנחנו עוברים להלכה הבאה, מנחה שקמצה בהיכל כשרה. מה המקום שבו קומצים את המנחה? בעזרה. איפה בעזרה? איפה שרוצים. אז נראה את זה מיד, אבל באופן עקרוני אפשר לקמוץ את המנחה איפה שרוצים בעזרה. ואמר רבי אלעזר, מנחה שקמצה בהיכל, כלומר אם הוא לא קמץ אותה בעזרה, אלא נכנס לתוך ההיכל וקמץ אותה, גם כן קשרה. מניין? שכן מצינו בסילוק בזיכין. אמרנו שנטילת הבזיכין מלחם הפנים נתפסת כקמיצה, וזה מתבצע איפה? בתוך ההיכל. מכאן שאפשר לקמוץ מנחות בתוך ההיכל.
יוצא אם כן, שלדעת רבי אלעזר עושים השוואה בין לחם הפנים שנקמץ בהיכל, לבין כל המנחות כולם שגם אותם אפשר לקמוץ בתוך ההיכל. אז אתה לא יכול להגיד על רבי אלעזר שמילתא ממילתא לא גמר. הנה, הוא לומד מנחה רגילה מלחם הפנים. דוחה הגמרא ואומרת, זה לא קשה. ממך ממנחה יאליף, מנחה מדם לא יאליף. כלומר, יש היגיון מסוים, אם מצאתי הלכה כלשהי באחת המנחות, להשליך אותה ולהסיק אותה על כל המנחות. אבל אם מצאתי הלכה כלשהי בדם, בזבחים, לא בהכרח שתלמד אותה על כל המנחות, ולכן זאת לא ראייה. ועדיין שואלת הגמרא, מנחה ממנחה מיאליף, האם באמת בין המנחות כולם עושה רבי אלעזר השוואה מלאה והתניה? עד שלא פירקה, פירקה פירושו של דבר, פירק את המערכה, את המערכת של לחם הפנים. מזכיר עוד פעם, לחם הפנים מכניסים אותו בשבת ומציבים עליו שני בזיחים של לבונה, מגיעים בשבת הבאה, לוקחים את בזיחי הלבונה, זה בעצם הקמיצה, מה עושים עם שאר הלחם? נותנים לכהנים לאכול ממנו. אומרת הברייתא כך, עד שלא פירקה נפרס לחמה, כלומר, טרם הפירוק המערכה ונטילת הבזיחים, כלומר עוד לפני שקמצו מלחם הפנים שהוא מנחה את בזיחי הלבונה שעליו, נפרס הלחם. דהיינו חסר הלחם, או אפילו אם הוא לא חסר, יש דעות בראשונים שאפילו אם הלחם לא חסר אלא הוא רק נפרס, הוא כבר לא שלם, זה בעצם פוסל אותו. ולכן, עד שלא פרקה, כלומר עד שלא קמץ את בזיחי הלבונה נפרס לחמה, הלחם פסול, וממילא אין מקטיר עליו את הבזיחים. לעומת זאת, מי שפרקה נפרס לחמה, כלומר קודם כל נטל את הבזיחים, ואז עוד לפני שהספיק להקטיר אותם על המזבח, בא מישהו ואכל מהלחם או פרס מהלחם, הלחם פסול, אבל כן מקטיר עליו את הבזיחים. טוב, זו הברית. ועל זה אמר רבי אלעזר, לא פרקה ממש, אלא כיוון שהגיע זמנה לפרק, אף על פי שלא פרקה, כי מי שפרקה אדם יא. כלומר, לדעת רבי אלעזר, ברגע שהגיע הזמן בשבת, שבו נוטלים את בזיחי הלבונה, בעצם זה כבר קשר. ואפילו אם לא נטל בפועל את הבזיחים, אם עכשיו יקרה משהו ללחם, מישהו יפרוס מהלחם או ייקח מהלחם, זה עדיין קשר. על פניו מאוד מאוד מוזר. איפה הגיע רבי אלעזר למסקנה הזו? כנראה שרבי אלעזר מבין שיש משהו שמייחד את מה? את לחם הפנים. מסבירה הגמרא. והמי, תהווה כמנחה שחסרה קודם קמיצה. הגמרא, הלא קשיא, מנחה לא בריר ברירה קומץ דידי, בריר ברירה קומץ דידי, וכיוון שהגיע הזמנה לפרק, כמאן דפרקה אדם יא. אני מסביר. באופן עקרוני, בכל מנחה חייבים לעבוד לפי הסדר. מה זה אומר לפי הסדר? קודם כל לקדש אותה בכלי, אחר כך לקמוץ, אחר כך להקטיר את הקומץ, ורק אחר כך אתה יכול ליהנות מן השיריים. למה? בגלל שהקומץ והשיריים זה דבר אחד. נכון? זה בעצם גוש סולת שיש. כאן בוא נדבר על מנחת סולת, זאת המנחה הקלאסית. זה בעצם גוש אחד גדול של סולת עם שמן, ואתה קומץ ממנו. עד שלא קמצת, אין פה קומץ. בלחם הפנים המצב שונה. אמרנו, מה הקמיצה של לחם הפנים? להסיר מהם את שני בזיחי הלבונה. האם בזיחי הלבונה מעורבבים עם הלחם? לא. האם הקמיצה זה משהו שיוצר כאן איזה משהו חדש? לא. הבזיחי לבונה עמדו שם כל השבוע. משבת שעברה עד השבת הזאת הם עומדים שם. ולכן, אומרת הגמרא, אם לדעת רבי אלעזר באופן עקרוני משווים מנחה למנחה, עושים השוואה והקבלה בין המנחות, אז מאיפה רבי אלעזר אומר את הסברה המשונה הזאת, שאם הגיע הזמן בשעון, שעה שישית בשבת, זה הזמן שבו מקטירים את בזיחי הלבונה ומחלקים לכהנים את לחם הפנים, אם הגיע שעה שישית, אז כאילו זה כבר קשר. ואז גם אם קרה משהו ללחם, זה לא פוסל. למה? הרי בכל המנחות ודאי שזה לא תופס. עונה הגמרא, אין החינם, זה לא דומה. זה לא דומה. כי בכל המנחות כולם, הקמיצה יוצרת איזשהו משהו חדש, מבררת ומגדירה איפה הקומץ, ואילו בלחם הפנים, הקומץ עמד שם כל השבוע. איפה הקומץ עמד? שני בזכרי הלבונה שעמדו על גבי הלחם. ולכן אומרת הגמרא, יכול להיות שרבי אלעזר באופן עקרוני, באמת מבין שלומדים מנחה ממנחה. אבל, יש דברים שהם בעליל לא קשורים. שהם בעליל לא מתחברים. כמו ללמוד דיני קמיצה במנחה רגילה לדיני קמיצה בלחם הפנים. קמיצה בלחם הפנים זה משהו מיוחד, כי בעצם לא היה צריך לקמוץ. בעצם בזיחי הלבונה עומדים שמה כל השבוע. זו בעצם הטענה. מסיים את הגמרא ואומרת, אלא מעתה תהווה כשיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה, דהן מקטירים קומץ עליהם. כלומר, גם לשיטת רבי אלעזר, מה קרה כאן?
הגיע הזמן להסיר את בזכרי הלבונה, אני מתייחס עליהם כאילו הם כבר הוסרו, כי הם עומדים מבוררים, הם עומדים בנפרד, ואז במישהו חטף איזה חתיכה מלחם הפנים. אמר רבי אלעזר, אין בעיה, תמשיכו הכל בסדר, תקטירו את בזכרי הלבונה. למה? הרי יש כאן מנחה שחסרה בין קמיצה להקטרה, וזאת הסוגיה שנראה בעזרת השם מחר, מה קורה אם בא כהן קמץ מן המנחה, ולפני שהוא הספיק להקטיר את הקומץ על המזבח, בא מישהו וכבר לקח מן המנחה. וזו מחלוקת המוראים, מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, שהאם המנחה הזאת כשרה או פסולה. לכאורה, זה בדיוק הסיטואציה כאן. באו ולקחו את בזכרי הלבונה, או אפילו רק הגיע הזמן לקחת את בזכרי הלבונה, ואז בא מישהו ואכל מלחם הפנים. ורבי אלעזר אומר שזה קשה. עונה הגמרא, טוב, כמו שאמרת, זה מחלוקת המוראים. אלא מתי תהיה וכשרים שחסרו בין קמיצה להקטרה, דהן מקטירים קומץ עליהם, עונה הגמרא, עליו פלוג תנינו. רבי אלעזר סבר לה, כמאן דאמר, שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה, מקטיר קומץ עליהם. כלומר, זה גוף המחלוקת המוראים, ורבי אלעזר, סליחה, נוקט כדעה המקלה. כדעה המקלה שסבורה ששיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה, כשר. הקומץ כשר ואפשר להקטיר אותו. סוף דבר. רבי אלעזר באמת באופן עקרוני לומד מנחה ממנחה. ולכן, כמו שבלחם הפנים אפשר לקמוץ אותו בתוך ההיכל, ככה גם כל מנחה אפשר לקמוץ בתוך ההיכל. למרות שבאופן עקרוני רבי אלעזר לומד מנחה ממנחה, א', לא ברור שהוא לומד מנחה מזבח, אותה הקבלה שפתחנו בה את הערב, שרבה אומר הלכות שנכונות בקידוש אדם, נכונות גם במנחה, את זה לא בהכרח רבי אלעזר מקבל, זו נקודה אחת. והנקודה השנייה זה שגם רבי אלעזר בתוך המנחות עצמן לא עושה השוואה מלאה לגמרי. כי למשל בלחם הפנים, בזכרי הלבונה, יש לנו הליכה חריגה והלכה מיוחדת. יפה, אנחנו ממשיכים. גופה, חביתי כהן גדול. רבי יוחנן אמר אינה קדושה לחצאים, כלומר צריך להביא את הכל בבת אחת, ורבי אלעזר אמר מתוך שקרבה לחצאים, היות שבלאו הכי מקריב חצי בבוקר וחצי אחרי צהריים, גם כן קדושה לחצאים. אמר רבי יחא, מה התעמד רבי יוחנן? אמר קרא, בפסוק שמדבר על מנחת חינוך שהכהן צריך להביא בפעם הראשונה שהוא עובד, אותה מנחת חינוך שכהן הדיוט מקריב בפעם הראשונה בחייו שהוא עובד, היא מנחת כהן גדול. זו גופה המנחה שהכהן גדול צריך להקריב בכל יום. על הדבר הזה נאמר שם בפסוק בפרשת צו, מנחה מחציתה. לומד רבי יוחנן, הווה מנחה ואחר כך הוצאו. כלומר, המנחה חייבת להיות שלמה, עיסרון שלם מביאים בבוקר, ואז חוצים אותו לשניים, חצי בבוקר וחצי אחרי הצהריים. זו סברתו של רבי יוחנן. רבי אלעזר כאמור חולק עליו ואומר, מתוך שמקריב את זה חצי חצי, יכול גם מראש להקדיש את זה חצי חצי. זו המחלוק. מי טבעי. חביתי כהן גדול לא היו באות חצאים, אלא מביא עיסרון שלם וחוצר. ותניה, אילו נאמר מנחה מחצית, הייתי אומר מביא חצי עיסרון מביתו שחרית ומקריב, ואחר כך חצי עיסרון מביתו ערבית ומקריב. תלמוד לומר מחציתה בבוקר, מחצה משלם הוא מביא. כלומר, צריך להביא עיסרון שלם ואז לחצות. ממילים אחרות, שתי ברייתות מפורשות כדעת רבי יוחנן נגד רבי אלעזר. עונה הגמרא, זה לא קשה למצווה. אמרם רבי אלעזר מודה שלכתחילה עדיף לעשות ככה, להביא עיסרון שלם ולחסות אותו חצי חצי. מה שרבי אלעזר אמר זה שבדיעבד, אם הבאת רק חצי עיסרון, גם זה תופס, כי בכל מקרה אתה הולך להקטיר כל חצי לבד. אמר לרבי המבקטי לרב אשי, והחוקה כתיב בה. הרי נאמר לגבי מנחת כהן גדול, חוקה, וכל מקום שנאמר בו השורש הזה של חוקה, משמע שזה לעיכובה, דווקא ככה, לא רק איזה לכתחילה. והחוקה כתיב בה, אמר לי, לא נצריכה, אלא להביאה שלם מביתו. על מה נאמר חוקה? על זה שהכהן הגדול מכספו שלו, מממונו שלו, צריך להביא עיסרון שלם כל יום. זה חוקה. זה לעיכוב. אבל זה שיביא את כל העיסרון ביחד, זה לכתחילה, לדעת רבי אלעזר. בדיעבד, אם הוא הביא חצי עיסרון בבוקר, חצי עיסרון אחרי צהריים, זה גם כן טוב. יפה. אומרת הגמרא, מי אמר רבי יוחנן הכי? עכשיו נעבור לרבי יוחנן. רבי יוחנן אמר, אי אפשר להקצות חצי וחצי. ומי אמר רבי יוחנן הכי והאיתמר, הפריש חצי עיסרון ודעתו להוסיף, רב אמר אינו קדוש, ורבי יוחנן אמר קדוש. כלומר, פה לא מדובר על מנחת כהן גדול, אלא מנחה רגילה של אדם, שגם היא צריך להביא אותה עיסרון. מה קורה אם מראש בן אדם מביא רק חצי עיסרון? רב אמר, אין דבר כזה. מנחה עיסרון, חייבים להקדיש את הכל ביחד. אבל רבי יוחנן הוא זה שאומר קדוש. רבי יוחנן אומר, לא נורא, אתה יכול להביא חצי עיסרון ותשלים אחר כך. ואם איתה, לאלף מחוויתין, כלומר רבי יוחנן הוא זה שאומר שהכהן הגדול צריך להביא הכל ביחד, אז כמו שהכהן הגדול צריך להביא הכל ביחד, ככה גם סתם כל אדם שמביא מנחה צריך להביא הכל ביחד. וכי תאמר רבי יוחנן מילתא ממילתא לא יאליף, כלומר שרבי יוחנן עוד פעם לא לומד ממנחה אחת למנחה אחרת, והאמר רבי יוחנן, ועכשיו אנחנו קופצים עוד פעם לסוגיה אחרת, שלמים ששחטן בהיכל כשרים.
אף על פי שהשלמים עוד פעם נשחטים בעזרה ולא בתוך ההיכל, בפועל אומר רבי יוחנן שאם שחטן בהיכל הם כשרים, דכתיב, ושחטו פתח אוהל מועד, שלא יהיה תפל חמור מן העיקר. כלומר, איפה המקום השחיטה? פתח אוהל מועד. זה אומר שהמגמה של השחיטה, המבט של השחיטה לאנו? לאוהל מועד. אז אם שחטת בתוך אוהל מועד, קל וחומר שזה מועיל, לא יהיה תפל חמור מן העיקר. ושחטו פתח אוהל מועד, שלא יהיה תפל חמור מן העיקר. ואם כן, אתה רואה שרבי יוחנן באמת עושה את אותה השוואה שדיברנו, ויכול ללמוד מדבר אחד לדבר אחר. עונה הגמרא להוסיף שן. זה לא דומה. אני דיברתי על כהן שמביא חצי יסרון. ועל זה אמר רבי יוחנן לא תופס. על מה אמר רבי יוחנן שמביא רק חצי, שאם מביא חצי יסרון קדוש? על מישהו שהביא חצי יסרון ואמר רגע רגע אני תכף מביא גם את החצי השני ואז זה תופס. דתניא מלאים אין מלאים אלא שלמים. בסדר? כאשר מביאים את המנחה מלאים נאמר לגבי, לגבי קורבנות המילואים אבל קורבנות הנשיאים אבל מהמילה מלאים לומדים הלכה עקרונית שכשאתה מקדיש משהו הוא חייב להיות שלם. על זה אמר רבי יוסי אי מתי, כלומר מה זאת אומרת שזה צריך להיות שלם? בזמן שאין דעתו להוסיף. אבל בזמן שדעתו להוסיף, כלומר הבאת חצי מהכמות אבל אתה אומר רגע רגע שנייה אחת אני מביא גם את השאר. ראשון ראשון קדוש. יפה. אומרת אמרה ורב בחביתין כמן סביר עלי. כלומר רב שאמר שאי אפשר להביא רק חצי מהכמות אלא חייבים לקדש את הכל. כמן סביר עלי. אי כרבי אלעזר שאפשר להביא חצי וחצי אז לילף מחביתין. וכי תאם הרב מילתא ממילתא לא יאליף. והאמר רב מנחה קדושה בלא שמן שכן מצינו בלחם הפנים. שיש מנחה, מלחם הפנים או מנחה שאין בה שמן, ומנחה כשרה גם בלא לבונה, שכן מצינו במנחת נסחים, ומנחה כשרה אפילו בלא שמן ובלא לבונה, שכן מצינו במנחת חוטה. כלומר, לדעת רב, ודאי שמשווים מנחות אלו לאלו. מנחה שהביאו אותה בלי שמן כשרה, מנחה שהביאו אותה בלי, לא, סליחה, לא כשרה, אלא קדושה, אני מיד אסביר. מנחה שהביאו אותה בלי שמן קדושה, מנחה שהביאו אותה בלי לבונה גם כן קדושה, למה? כי מצאנו מנחה אחת שאין בה שמן, לחם הפנים. או מצאנו מנחה אחת שאין בה לבונה. שזה מנחת נסחים. מכאן שרב כן משווה בין המנחות. אם רב משווה בין המנחות, והוא היה סובר במנחת חביתין שאפשר להביא חצי חצי, כמו רבי אלעזר, ממילא הוא גם היה מניח שאפשר לקדש כל חצי בפני עצמו. מזה שרב אומר שאי אפשר לקדש חצי מנחה, על כורחנו שהוא סובר, כדעת רבי יוחנן. שכהן גדול לא יכול לקדש חצי מנחה, כל פעם חצי מנחה בנפרד, וממילא גם במנחה רגילה, אי אפשר כל פעם להביא חצי מנחה בנפרד. יפה, אז זו עמדתו של רב, ועכשיו אנחנו צריכים להסביר אותה. כמו שפתחתי ואמרתי, אנחנו כל פעם קופצים מדבר לדבר, בהתאם לקושייה שהקשל. ובכן גוף, אמר רב, מנחה קדושה בלא שמן, שכן מצינו בלחם הפנים, בלא לבונה, שכן מצינו במנחת נסחים, בלא שמן ובלא לבונה, שכן מצינו במנחת חוטה. שימו לב, גם אתם רואים שאני גם כן מקודם נתקלתי בלשוני. רב ודאי לא אומר שאפשר להקריב מנחה בלי שמן, או בלי לבונה. השמן והלבונה הם לעיכובה, ואנחנו נראה את זה במשנה בפרק השלישי, שמנחה בלי השמן ובלי הלבונה שלה זה לעיכובה, למעט אותן מנחות שלא צריכות, כמו מנחת חוטה שאין בה שמן ולבונה, או מנחת נסחים שיש בה שמן ואין בה לבונה. רב מדבר על ההקדשה. כמו שאמרנו, מביאים את המנחה מהבית ומקדישים אותה בכלי שרת. האם כאשר מקדישים אותה בכלי שרת, צריך מיד לקדש את השמן והלבונה והסולת ביחד, או שאפשר לקדש את זה, ולקדש את זה, ולקדש את זה, ואז בסוף, כשאתה בא להקריב, להרבב אותם ביחד. זה הדיון. ועל זה אומר רב, אפשר לקדש את הסולת בנפרד. לא חייבים לקדש את הכל ביחד. למה? כי יש מנחות שאין בהן בכלל שמן. יש מנחות שאין בהן בכלל לבונה. ומכאן שאפשר לקדש את הסולת בנפרד או את השמן בנפרד, העיקר שאחר כך לקראת ההקרבה, תערבב את הכל ביחד. גוף אמר רב, מנחה קדושה בלא שמן שכן מצינו בלחם הפנים, בלא לבונה שכן מצינו במנחת נסחים, בלא שמן ובלא לבונה שכן מצינו במנחת חוטה. ומסביר רב ואומר, ושמן ולבונה, קדשי היי בלא היי והי בלא היי. אפשר לקדש את השמן בנפרד ואת הלבונה בנפרד. שמן שכן מצינו בלוג שמן של מצורע, שממש מביא רק שמן, שמן עם שמן, לא מנחה. לבונה שכן מצינו בלבונה הבאה בזכין שכבר דיברנו עליה הערב. דיינו, בזכרה לבונה לא מעורבבים עם לחם הפנים, אלא עומדים בנפרד. ובכל זאת הם קדושים. זו עמדתו של רב. ורבי חנינה חולק על רב, ורבי חנינה אמר, לא זו קדושה בלא זו, ולא זו קדושה בלא זו. אין דבר כזה. אי אפשר לקדש רק קמח. אי אפשר לקדש רק שמן. חייבים לערבב את הקמח עם השמן, לשים את הלבונה למעלה,
ורק ככה אפשר לקדש. עד שלא עשית את זה, לא קידשת את המנחה. שואלת הגמרא, ולרבי חנינה, איסרון למה נמשך? מה זה איסרון? איסרון זו המידה שבה היו מודדים את הקמח בשביל המנחות. למדנו במסכת זבחים, שגם את האיסרון קידשו. משה רבנו, וגם אחר כך במקדש שלמה, קידשו את הכלים. לעניין זה שכל דבר שנכנס לכלי מתקדש. אומרת הגמרא, לפי רבי חנינה, למה קידשו את האיסרון? אין לי מה לעשות עם איסרון. למה אין לי מה לעשות עם איסרון? מה? בדיוק, ו... לא, עוד פעם, אני אסביר יותר. יפה מאוד. כמה קמח, כמה סולת צריך בשביל המנחה? איסרון. בסדר? אם לפי רבי חנינה, איסרון לא קדש לבד, הוא קדש רק מתי? רק כשאתה מערב אותו בשמן ולבונה, אז זה בטוח לא ייכנס לכלי שמחזיק איסרון. כלומר, הכלי שבו מקדשים מנחות, אם אתם זוכרים, ראינו את זה ביום שישי, הביסה הזאת, הקערה הזאת שבאה לשים את המנחה, לא יכולה להיות בגודל של איסרון. למה? כי זה לא ייכנס פנימה. אתה יכול להכניס לתוכה איסרון קמח, אבל איסרון קמח לא קדוש, עד שלא תערבב אותו עם שאר המצרכים. זו הקושיה על רבי חנינה. ולרבי חנינה, איסרון למה נמשך? עונה הגמרא למנחת חוטא. מנחת חוטא זה איסרון קמח בלי כלום. ואותו מקדשים באיסרון, אבל אין החינאים מנחות רגילות, אי אפשר לקדש באיסרון, אלא חייבים כלי קצת יותר גדול, כדי שתוכל להכניס פנימה גם קמח וגם שמן. שואלת הגמרא, ולוג לרבי חנינה למה נמשך? הרי גם לוג שמן לא יביאו אף פעם לבד. עונה רבי חנינה, ללוג שמן של מצורע. יפה. שתי השורות הבאות בגמרא קצת יותר קשות, ויש כאן קושי של רש"י ותוספות להבין למה הכוונה. אומרת הגמרא, ואף שמואל סבר לה להדרב. כלומר, שמואל מסכים עם רב שאפשר לקדש את הקמח בנפרד ואת השמן בנפרד ואחר כך לערבב אותה. ואף שמואל סבר לה להדרב. טוב, אז המשפט הזה מובן. מה שמאוד לא מובן זה איך הגמרא מגיעה למסקנה הזאת. דתנן, כלי הלך מקדשים את הלך, ומידות היבש מקדשים את היבש. כלומר, יש כלים במקדש שמיועדים לנוזלים בלבד. והכלים האלה מקדשים נוזלים, יין, שמן. יש כלים שהם כלי מדידה של יבש, והכלים האלה מקדשים דברים יבשים. כלי הלך מקדשים את הלך, מידות היבש מקדשים את היבש, ואין כלי הלך מקדשים את היבש, ולא מידות היבש מקדשים את הלך. כלים שמיועדים לנוזלים מקדשים נוזלים, כלים שמיועדים לדברים יבשים מקדשים דברים יבשים, ולא קרב זה אל זה. זו המשנה בזבחים. ועל זה אמר שמואל, ואמר שמואל לא שנו אלא מידות. מידות הכוונה כלי המדידה. אבל מזרקות של דם, כלומר הכלים שבהם מקבלים את הדם כדי לזרוק על המזבח, מקדשות גם את היבש. למה? שנאמר, עוד פעם, באותם קורבנות הנשיאים, פרשת נשוא, שניהם מלאים סולת בלולה בשמן למנחה. על מה נאמר שם שהוא מלא בסולת בלולה בשמן למנחה? על המזרק. לא על הכפות, על המזרק. קערת כסף אחת, 30 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל, שניהם מלאים סולת בלולה בשמן למנחה. מרקף והמזרק מלאים בסולת בלולה בשמן למנחה. זה אומר שמזרק, שממהותו מיועד למה? לדם, לנוזלים, יכול לקדש גם את המנחה. זה החידוש של שמואל, שמזרק מקדש מנחות. מה מאוד קשה? אתה רוצה לומר שמזה מוכח ששמואל סבור כמו רב. שמה? שהמזל מקדש את המנחה. לא, הפוך, שמה הרב אמר? שאפשר לקדש כל אחד בנפרד. אבל מה כתוב בפסוק? שניהם מלאים סולת בלולה בשמן. מעולה. אז על זה אף אחד לא חלק. שאם אתה מביא את הכל קומפלט, את הסולת עם השמן, עם הכל, זה מתקדש. אז שמואל אומר שהמזרקות שמקבלים בהם את הדם כשרים לקדש מנחה. זה אני מבין, כי זה כתוב בפסוק, אבל מאיפה אתה יכול להסיק מכאן שהוא סובר כמו רב, שגם מנחה בלי שמן מתקדשת? זו הנקודה שמאוד הטרידה את רש"י ואת תוספות ואת השיטה המקובצת. רש"י אומר, בכל מנחה... שזה רק יבש. מה? משנה לומדת מזה שזה רק יבש, זה היה גם... או, אז זה קשור להבנה של השורה הבאה בגמרא. בוא, אז בעקבות ההערה שלך, בוא נקרא עוד שורה אחת. אמר לרבך המדיפתי לרבינה, אבל הרי מנחה לך היא. כלומר, מאיפה שמואל אמר שהמזרק מקדש את היבש, הרי מנחה היא דבר לך. אמר לי, לא נצריכה אלא ליבש שבה, והיא בהתאם המנחה לגבי דם כיבש דם יא. וגם על זה גופו יש מחלוקת בין רש"י לבין השיטה המקובצת, על מה הולך המשפט הזה. אז בואו נסביר קודם לפי השיטה המקובצת שזה יותר פשוט. מניין למדנו?
שלדעת שמואל ההלכה כמו רב, שגם אפשר לקדש את הקמח לבד בלי לערבב אותו בשמן, למדנו את זה מן העובדה שבסופו של דבר יכולים להיות במנחה, גם אחרי שערבבתי גם אותה סולת בלולה בשמן למנחה, עדיין יכולים להיות בתוך המנחה האחזויות, כיסי התנגדות, שהם יבשים, שלא יתערבבו בשמן. אז איך הם מתקדשים? על כורחנו שגם דבר יבש בלי להיות מעורב בשמן יכול להתקדש. ואם ככה זה לא קשור להמשך הגמרא. המשך הגמרא, הגמרא שואלת עכשיו שאלה נפרדת. על מה שהיא ללעיר. כלומר, למה אתה מגדיר את זה כלי לך? אצלך, למה אתה מגדיר את המנחה כדבר יבש? הרי המנחה היא דבר לך, היא מעורבבת בשמן. ועל זה יש שתי תשובות. תשובה אחת, לא נצחה אלא ליבש שבה, כלומר לאותם כיסים שלא התערבבו בשמן שהם עדיין מוגדרים יבש. תשובה שנייה, גם אחרי שהרבבת את המנחה עם שמן, היא עדיין מוגדרת כדבר לך, צריכה, היא עדיין מוגדרת כדבר יבש ביחס לדם או ליין או לשמן שזה דבר לך. ואם ככה, הקושייה השנייה, כלומר הקושייה של אמר לרווחה מדיפתי לרווינה לא קשורה למה שדיברנו, אלא זו שאלה נפרדת. רש"י מבין שזה המשך אותו עניין. כלומר, אתה טוען שבאמת מדובר פה על כלי לך שמקדשים את היבש, ומכאן אתה לומד שלדעת שמואל גם קמח לבד מתקדש. זה לא נכון. הרי הפסוק מדבר על מה? הפסוק מדבר על קמח מעורבב עם שמן, ולא על קמח לבד. על זה עונה הגמרא, לא. גם כשהרבבתי את הקמח עם השמן, עדיין יכולים להיות חלקים יבשים. לפי המהלך הזה מאוד מאוד קשה להבין את היבה התאימה. מה זה אומר? מנחה לגבי דם, כיבש דמיה, מה זה קשור לקושייה הקודם. טוב, אז כמו שאתם רואים, יש כאן קצת בלגן עם הגרסאות, ואתם יכולים לעקוב אחרי זה, גם בשיטה המקובצת, לראות את העניין הזה, אנחנו ממש חייבים לסיים עד 10-5 דקות בטיסה. גוף אמר רבי אלעזר, מנחה שקמצה בה היכל כשרה, שכן מצינו בסילוק בזיכי. זו הלכה שראינו מקודם בעמוד א', שאפשר לקמוץ גם בתוך ההיכל. מת עברה בירמיה, ואת הברייתא הזאת ראינו בדף ב', וקמץ משם, ממקום שרגלי הזר עומדות, בן בתירה, שדיברנו עליו בהרחבה, אומר, מניין שאם קמץ בשמאל שיחזור ויקמוץ בימין, תלמוד לומר וקמץ משם, ממקום שקמץ כבר, דיינו שאפשר אותה מנחה לקמוץ פעמיים. טוב, זה לא קשור לענינו בן בתירה. עכשיו נדבר על תנא קמא. מה אומר תנא קמא? מה זה וקמץ משם? ממקום שרגלי הזר עומדות. האם מותר לזר לעמוד בתוך ההיכל? חס וחלילה. זר לא יכול להיכנס לתוך הקודש. זר יכול להגיע עד המזבח. במצבים מסוימים זר יכול גם לעמוד במקום שבין האולם ולמזבח. אבל איסור קראת יש לזר שנכנס לתוך ההיכל. אז אם אמרת שמנחה צריך לקמוץ ממקום שרגלי הזר עומדות, איך רבי אלעזר יכול להגיד שאפשר לקמוץ מנחות בתוך ההיכל? הרי זה לא מקום שרגלי הזר עומדות. איקא דאמרי הוא מוטיב לה והוא מפרק לה, כלומר רבי ירמיה ששאל את השאלה גם ענה, ואיקא דאמרי אמר לרבי יעקב לרבי ירמיה בר תחליפה, הוא זה שענה, אסבר הלך, לא, כשאמרתי שקמיצת מנחה היא ממקום שרגלי הזר עומדות, לא התכוונתי שההיכל שאסור לזר להיכנס אליו פסול למנחות. לא, לא, זה לא מה שהתכוונתי. התכוונתי למשהו הפוך. התכוונתי לכולה, לא לחומרה, להרחיב את המקום. אמר לרבי יעקב לרבי ירמיה בתחליף, אסבר הלך, לא נצריכה, אלא להכשיר את כל העזרה כולה. כלומר, כשאמרתי במקום שרגלי העזר עומדות, רציתי להתכוון שאפשר בכל מקום בעזרה לקמוץ את המנחה ולא חייבים דווקא. אז זה שתי דעות. לא חייבים דווקא שלא תאמר, הועיל ועולה קודשי קודשים, ומנחה קודשי קודשים. מה עולה תאונת צפון, כלומר שחיטת העולה חייבת להיות דווקא בצפון המזבח, אף מנחה תאונת צפון. דוחה הגמרא את ההשוואה ואומרת מה לעולה שכן כליל. יכול להיות שעולה היא קדושה במיוחד, צריך אותה בצפון, זה לא קיים במנחה. מחטאת, מה לחטאת שכן מחפרת על חייבי כריתות? מאשם. מה לאשם שכן מיני דמים? כלומר, בסוף בסוף זבח שיש בו דם קדוש יותר ממנחה. ועל כן, כל קודשי קודשים שחיטתן בצפון, כאשר הם מיני דמים, כאשר מדובר על זבח, אבל מנחה שהיא לא מיני דמים, אולי אין שחיטתה בצפון. ולכן אתה אומר, מה זה ממקום שרגלי הזר עומדות? ללמד אותי שמה? שלא חייבים קמיצה בצפון. גם בלי שלימדת אותי את זה, הייתי יודע את זה. למה? כי כל דין צפון זה דין מיוחד בזבחים, ולא נכון במנחות. אז עדיין נשאר את השאלה במקומה, אז מה מלמד אותי הלכה ממקום שרגלי הזר עומדות? ללמד אותי שלא צריך קמיצה בצפון, זה אני כבר יודע מסברה. אלא אי צריך, סל כדעת החמינה, הועיל וכתיב והקריבה אל הכהן והגישה אל המזבח וקמץ, מה הגשה בקרן דרומית מזרחית, הפמיצה נמי בקרן דרומית מערבית, כמש מלן. אם אתם זוכרים, הזכרתי את זה ממש בחצי מילה, ממש בערב הראשון, ביום ראשון שהתחלנו ללמוד, אנחנו כל הזמן מדברים על זה שבמנחה יש ארבע עבודות, כמו בזבח. קמיצה, קידוש בכלי, הולכה והקטרה.
באמת, במנחה יש עבודה נוספת, וזה מה שנזכר כאן. זה מה שנקרא הגשה. צריך לקחת את המנחה ולהגיש אותה אל הקרן הדרומית מערבית. מה התכלית של ההגשה הזאת, מה עניינה, מה פשרה, בעזרת השם אני אדבר בהמשך המסכת. אבל אומרת הגמרא, הייתי יכול לחשוב שהיות שאתה מגיש לקרן דרומית מערבית, אז שם אתה חייב גם לקמוץ. כלומר, אם כבר הגשתי לקרן דרומית מערבית, אתה חייב גם לקמוץ בקרן דרומית מערבית. כמה שמלן, ממקום שרגלי הזר עומדות, דהיינו, לא חייבים לקמוץ דווקא בקרן דרומית מערבית, אפשר לקמוץ בכל מקום אחר בעזרה. זה ודאי לא בא למעט, קמיצה בתוך היכל. קמיצה בתוך היכל מועילה, כמו שמצאנו בלחם הפנים, שהקמיצה שלו מועילה בתוך היכל, ככה גם הקמיצה של כל המנחות האחרות קשרה בתוך היכל. וההלכה האחרונה, בהחלט, גופה, אמר רבי יוחנן, שלמים ששחטן בהיכל גם כן קשרים, שנאמר, ושחטו פתח אוהל מועד, ולא יהיה תפל חמור מן העיקר. כלומר, כל המטרה, כל הכוונה, כל המבט הוא לעבר אוהל מועד, ולכן אם שחטתי בפועל בתוך אוהל מועד, זה קשר. מיטיבי רבי יהודה בן מתירה אומר, מניין שאם הקיפו עובדי כוכבים את העזרה, שהכהנים נכנסים להיכל ואוכלים בקודשי קודשים ובשערי מנחות. ההיכל הוא הממד, בסדר? המקום המוגן הכי קרוב, והכהנים נכנסים פנימה ואוכלים קודשי קודשים. איפה הם אוכלים קודשי קודשים בדרך כלל? בעזרה, לא בתוך ההיכל. מניין שאם אין ברירה מותר לאכול גם בתוך ההיכל, תמוד לומר, בקודש הקודשים תאכלן. מה קשה לגמרא? אומרת הגמרא, למה זה מיטיב? ואומרת הגמרא, למה לקרא? כלומר, למה אתה צריך פסוק שילמד שמותר לאכול קודשי קודשים בתוך ההיכל? הרי, אם צודק רב בהלכה שראינו לפני רגע, מה צריך לומר? שלא יהיה תפל חמור מן העיקר. כלומר, אם מותר לאכול קודשי קודשים בעזרה, קל וחומר שמותר לאכול קודשי קודשים בתוך ההיכל, אז למה אתה צריך פסוק? זו קושיית הגמרא. למה לקרא? לימה, בחצר אוהל מועד יאכלו, כלומר בדרך כלל צריך לאכול את זה בעזרה, בחצר אוהל מועד, אבל לא יהיה תפל חמור מן העיקר. דהיינו שמסברה אני יכול לדעת שמותר לאכול קודשי קודשים בתוך ההיכל, למה אני צריך פסוק? בפתח. מה? פסוק מדבר על פתח. גם פסוק על שחיטה מדבר על פתח. שצריך לשחוט פתח אוהל מועד, ואתה אומר, למה צריך לשחוט פתח אוהל מועד? כי אתה מתקרב לעבר האוהל, קל וחומר שאפשר לשחוט בפנים, אותו דבר על אכילה. גם האכילה צריכה להיות פתח אוהל מועד. מה? נכון, אתה צודק שהמילה פתח לא נזכרת, ועדיין החצר ברור שהיא קשורה, היא מחוברת, היא בזיקה למה שיש בפנים, לקדושה שיש בפנים. עונה הגמרא, עבודה דאדם עובד במקום רבו, אמרינן שלא יתפל חמור מן העיקר. אכילה שאין אדם אוכל במקום רבו, טעמא דכתב קרא, הלא כתב קרא, לא יהיה תפל חמור מן העיקר, לא אמרינן. כלומר, אם אתה רוצה לחדש שאפשר לעבוד בפנים מסברה, הסברה שלך לא צריכה להתעכל בסברה אחרת. כלומר, מסברה לא הגיוני לאכול בתוך ההיכל, זה לא מכובד. אכילה זה מה שמבטא את הצד הגשמי, את הצד האנושי, לא שייך לאכול בתוך ההיכל. לא אוכלים בפני המלך, להבדיל. כתוב בהלכה שדיין או אדם חשוב לא יאכל בפני זרים. לא יעצור באיזה פלאפל ברחוב ויאכל בפני, אלא אוכל בבית. אכילה זה משהו שיש בו צניעות מסוימת. בסדר? אתה לא פונה למישהו שאתה מכבד אותו עם אוכל בפה. זה לא מכובד, זה לא מתאים. ולכן אכילה לא מתאים לעשות אותה בתוך ההיכל. אם לא היה פסוק, אף על פי שיש סברת לא יתפל חמור מן העיקר, אם לא היה פסוק, לא הייתי מאפשר לאכול בתוך העזרה, בתוך ההיכל, סליחה. לעומת זאת עבודה, שקשיבו, לשם מה נתכנסנו? נתכנסנו לעבודת המשכן. ולכן אם עבודה קשרה בחצר, בעזרה, קל וחומר שהעבודה קשרה איפה? בתוך ההיכל. ולכן פה לא צריך פסוק. זה נכון מסברה, לא יתפל חמור מן העיקר. אכילה, נכון שיש סברה, לא יתפל חמור מן העיקר, אבל כנגדה יש סברה שלא מכובד ולא מתאים לאכול בתוך ההיכל. לשם כך נצלחה הברייתא לפסוק מפורש. עד כאן לערב, קשה לי לומר איזה מילת סיכום למה שאמרנו, כי ראינו הרבה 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 הלכות שונות. מחר בעזרת השם ננחת עוד פעם ממש ללב דיני המנחות, ונדבר על כמה וכמה מחלוקות בין רבי יוחנן לריש לקיש לגבי אופן הקרבת המנחה. מחר בעזרת השם בשבע, כרגיל, שבוע טוב ומבורך לכולם.